כדי להעביר לו את המושג נירוונה, אני אסביר לו בכלל את הבסיס על מה אנחנו מדברים. וזה הבסיס של קודם כל, שיש בתוכנו אלמנטים במשך היום-יום שלנו. זה לא חייב להיות קשור לישיבת מדיטציה, זה לא חייב להיות בהליכת מדיטציה, פשוט ביום-יום שלנו, בהתנהלות היומיומית שלנו, יש לנו מספר לא קטן של רגעים של חוסר נוחיות. יש הרבה בעיות שאנחנו נתקלים ביום-יום, יש הרבה קשיים ביום-יום, אם זה פרנסה, ואם זה בחברה, ואם זה בעבודה, ואם זה בכל פעילות שאנחנו עושים, אם זה כן להתחתן או לא להתחתן, ואם זה כן ילד ולא ילד, ואם זה כן העבודה הזאת ולא העבודה הזאת. זה דבר שהוא קשה להבין, כי בדרך כלל אנחנו מדברים על זה כאמת נאצלת ראשונה. ברגע שאנחנו מציגים האמת נאצלת ראשונה, האמת הגדולה של הסבל, זה הופך להיות על הדף. זה הופך להיות כתוב. זה הופך להיות פילוסופיה. זה לא חיים. אבל האמת היא שאנחנו בחיים, יש לנו הרבה רגעים של חוסר נוחיות. כן? אם זה כואב לנו, ואם אנחנו חולים, ויש אנשים שאנחנו אוהבים אותם ואנחנו נפרדים מהם, נאלצים להיפרד בצורה כזאת או אחרת, אם זה מוות, או אם הם נסעו לאנשהו. כן? אז זה מה שנקרא, זה מה שהבודה הגדיר, האמת הנאצלת הראשונה, שזה סבל. האמת הנאצלת השנייה, אם אנחנו מדברים כדף, כן? זה האמת הנאצלת של הסיבה לסבל. כן? והבודה אמר שהסיבה לסבל לא נגרמת מבחוץ, היא נגרמת מבפנים. והאדם נוסע ומישהו מצפצף לו, וזה מכעיס אותו. אז אני שואל, איפה הכעס נמצא? מה אתם חושבים? איפה הכעס נמצא? שאתם כועסים כשמישהו מצפצף או עוקף אתכם בפקק? אצלנו. וזה דבר שחשוב להבין. הסבל לא נמצא בחוץ, יש בתוכנו כעס, ומתישהו הכעס הזה יבוא לידי ביטוי. וברגע שאנחנו נחווה כעס, אז נגיד עכשיו לא נעים לי. אותו דבר פחד. אני עובר ליד חצר של מישהו וכלב נובח. אני נבעל. איפה הפחד הזה נמצא? בכלב? כמובן שבתוכנו. זאת אומרת, כל עוד יש בתוכנו פחד, אז הפחד יבוא לידי ביטוי. משהו יגרום לו לבוא לידי ביטוי. דרך אגב, יכול להיות שמשהו יגרום לו לידי ביטוי, אבל יכול להיות שיהיה מה שאנחנו קוראים חרדה, שפשוט אנחנו פוחדים בלי שיהיה סיבה מיוחדת. וגם אז יהיה בנו סבל, מה שאנחנו אומרים. גם אז יהיה בנו חוסר נוחיות. והפחד הזה לא נגרם, לא בגלל שהבן שלי אולי תאונת דרכים, ולא בגלל שאוי ואבוי הוא חולה במחלה קשה ויקרה לו משהו, או שלא, כן, או אני אצליח במבחן, או לא אצליח במבחן, או יתקבל לעבודה, או לא יתקבל לעבודה. זה לא שמה. הפחד הזה בגלל שהוא נמצא בתוכנו. כל השאר זה רק טריגרים גורמים לזה לעלות, ואז אנחנו חווים סבל. אותו דבר תאווה. רוצים, אנשים משתוקקים לעוד ועוד ועוד, ואתה נותן להם עוד הם רוצים. והתאווה הזאת נמצאת בתוכנו. לפעמים אתה אומר למישהו, בוא תעשה ככה וככה, עזוב, אחר כך. העצלות הזאת. זאת אומרת, במילים אחרות, הבודה ישתמש במושג אבק. הוא קרא, יש לנו אבק מול העיניים. כעסים, פחדים, תאוות, ספקות, עייפות ועצלנות, ואנחנו כל היום נלחמים בדברים האלו. אני אומר, בחיים אין בעיות, בחיים יש רק סיטואציות. אבל אנחנו כל היום מנהלים את החיים שלנו תחת הדברים האלו, עם האבק הזה מול העיניים, ונלחמים בתוכנו. הסבל שנגרם מתוכנו. וזה מה שנקרא האמת הנאצלת השנייה שהבודה מצא, זה את הסיבה לסבל. הוא אמר, התודעה שלך היא מזוהמת, יש בה זיהומים, הוא קרא לזה קילסה. וכל עוד הקילסה הזאת, כל עוד הזיהומים, כל עוד הכעסים, פחדים, תאוות, ספקות, עצב, כל הדברים האלה נמצאים בתוככם מתישהו. הם רק צריכים לחפש את הסיבה, לפעמים אפילו בלי סיבה הם עולים. במשך היום, מהרגע שאתם קמים בבוקר עד שאתם הולכים לישון, כל פעם נתקלים באיזה משהו כזה. ופה
המקור של הסבל. המקור של הסבל זה לא בגלל שקשה בחיים. גם לא המינוס בבנק. וגם לא זה שאני לא כל כך מצליח למצוא עבודה. זה שאני לא מבסוט מזה, שאני לא מרוצה מזה. זה שאני רוצה עבודה, זה מתסכל. הבעיה לא זה שאני מצליח שיהיה לי ילד או לא יהיה לי ילד. יש כאלה מאחלים שלא יבוא להם ילד והם נכנסים להיריון. ויש כאלה בדיוק הפוך. מחלקים, טיפולים, טיפולים, ולא מצליח. וגם זה סובל וגם זה סובל. רגע, אז אתם רוצים ילד או לא רוצים ילד? אז הבעיה היא לא הילד, הבעיה היא מה אנחנו, איך אנחנו חווים את זה. זאת אומרת, כל עוד אנחנו רוצים, או כל עוד אנחנו דוחים. כן, כל המקור הזה זה המקור מה שעבודה קרא תנאה, צמא. צמא זה אני רוצה, זה צמא, כן? אז גם אני דוחה, זה סוג של צמא, זה attachment, עדיין attachment. לעומת זאת, אני אתן דוגמה, המיקרופון הזה עומד פה, אם לא הייתי מפנה את תשומת לבכם, אתם בכלל לא הייתם חושבים עליו. זאת אומרת, אין שום attachment לזה. אבל אם המים האלה מפריעים לי עכשיו, אז אני כל הזמן ככה ואני לא אהיה מרוכז איתכם. לא אז פה ייווצר הסבל. זאת אומרת, ההאחזות שלנו בדברים. ועבודה אמר, התודעה שלכם, או שלנו, כיצורים חיים, היא לא נקייה, היא מזוהמת, ולכן אנחנו סובלים. אז הוא שאל, אוקיי, אז מה עושים עם זה? בסדר, אני אשם לסבל שלי. התודעה שלי מלוכלכת, אז מה לעשות עכשיו? יש בי כעסים, פחדים, תאוות, מה עושים עם זה עכשיו? אז הוא הגיע עם הצלנה שיש מה לעשות עם זה עכשיו. ונניח, תיאורטית, נניח שבכם, אני מניח שיש לכולכם יש אלמנט של כעס בתוככם, אה? יש מישהו שאין לו כעס? מי שאין לו כעס, שירים את היד. מי שאין לו פחד, שירים את היד. שלא משהו מפחיד אותו. אם מישהו שאין לו ספק בתוכו. כן? כולנו יש בנו את זה. ובודה אמר, תיאורטית, אם לא יהיה בכם כעס, שום דבר לא יכול להכניס אתכם. לא יהיה סיבה בכלל שאתם תכנסו. כי אי אפשר להעלות בכם דבר שהוא לא קיים בתוככם. לפעמים אני נותן דוגמה, כן? בואו נעשה ניסיון. תרימו את יד ימין שלכם. כמה קל. עכשיו אני אבקש מכם לעשות דבר נוסף, מאוד קל. תרימו את היד האמצעית שלכם. נו? למה? אף אחד לא יכול? ואם לא היה בכם כעס, אף אחד לא היה יכול לכעוס. באותו אופן. אם לא היה בכם תאווה, תאווה לא הייתה עולה בכם. כי האלמנט של תאווה לא היה. ברגע שאני לוקח נר ואני מחבר אותו, זה המשמעות שנקרא נירודה. turn off the fire. ברגע שאני לוקח ומחבא בכם איזשהו, לא יודע, תיאורטית. דבר לא הגיוני. אני ניקח בתוככם לחבא את הכעס, נעשה לו נירודה, כן? אז לא יהיה תחם כעס. לא משנה מי ינסה לעצבן אתכם, זה לא ילך, זה לא יעבוד לו. ספק, ברגע שנוריד מכם את הספק, משהו יכבה לכם את הספק, לא יהיה ספק. הוא פשוט לא יכול לעלות, כי אין יד כזאת שתעלה. אותו דבר, כעס, פחד, תאווה, ספק, עייפות ועצבון, כל הזיהומים האלה. אם תיאורטית אתם תצליחו לעשות איזשהו אוקוס פוקוס כזה ולהעלים את זה מתוככם, הם לא יעלו. הם לא יעלו. אז מה שקראנו סבל כבר לא יהיה שם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מדברים תיאורטית וקסמים. אבל בודה אמר, זה לא קסם, אפשר לעשות את זה. איך? ומה שהוא קרא, דרך הנאצלת בעלת 8 הנתיבים. יש קסם כזה. יש קסם כזה שחותך מנקה את התודעה מהתאווה, מהתחייה. תאווה זה מה שאנחנו קוראים משיכה. כל מה שאני מושך אליי. גם זה שאני עכשיו אבוא ואגיד, אני נזיר ואני יותר טוב מכולכם, זה עדיין תאווה. יהירות, כן? זה שאני מתרגל ויפסנה, ומה אתה מתרגל? יוגה? מה זה השטויות האלה יוגה? ויפסנה זה הכי טוב. עדיין, attachment, זה עדיין אחיזה. אחיזה בדעה שלי, באמונה שלי. אני בודהיסט, אתם יהודים, מה זה יהדות? שטויות. זה יהירות, זה attachment. attachment לאמונה שלי. אוקיי? לעומת זאת, כן, זה אלמנט אחד שאנחנו תופסים אותו ומושכים. וזה אלמנט שנמצא בתוכנו ויגרום לנו לסבל. אבל יש עוד סוג של attachment, כמו שאמרתי. אני יושב מדיטציה והכאב הזה משגע לי את הנשמה, הוא לא מניח לי. ומה אני עושה? אני מתחיל לדחות אותו. זה גם attachment, אני לא עוזב אותו.
כי הוא מציק לי. והדחייה הזאת זה עדיין attachment, עדיין הצמדות. כן? אבל זה הצמדות של לדחוף דברים אחורה. נתתי את הדוגמה של פחד. כן? נתתי את הדוגמה של קנאה, שנאה, גם אותו דבר. ויש בתוכנו גם את החוסר ההבנה, כמו ספק, עייפות ועצלנות. אני לא מתבייש לעשות דברים רעים, אני לא מפחד לעשות דברים רעים. וכל הדברים האלה, עבודה אמר, אם אתה תתרגל קשב, תעשה דברים טובים, אז דברים טובים יחזרו לך. תימנע מדברים רעים, דברים רעים לא יחזרו אליך חזרה. ותנקט את התודעה שלך על ידי התבוננות, קשב, לתוך התהליכים הפסיכופיזיים שלך, לאט לאט מה שיקרה זה שכל הזיהומים האלה יתנקו. הנרות האלה יתקבעו. הם יחדלו. וזה האמת השלישית שהוא קרא, כן? האמת של הכחדת הסבל או הפסקת הסבל, נירוונה. זו המשמעות של המילה נירוונה. זה לא אפינס, וזה לא הערה. זה כמו שאמרתי, אתה לא יכול להגדיר פסל, אתה פסל, הוא פוסל את מה שהוא לא רוצה. אותו דבר, כשאתם עושים נירודה, אתם פוסלים מתוככם את האלמנטים שהם גורמים לכם לסבל. הבודה לא דיבר על אפינס, הוא דיבר על סבל והכחדת הסבל. והכחדת הסבל זה המושג נירודה, או נירוונה. זה לא מטען סף שאפשר להסביר מה יש פה. נירוונה מסבירים מה אין בו. אי אפשר להסביר את זה, זה נקרא סופר מנדאי, מעבר ליום יומי.